נתב"ג 6 בבוקר עמוס כמו כן נמלים. אנחנו בעצם עולים על מטוס מכאן לברצלונה, משם לפס, מרוקו, ועוד שעה נסיעה. אנחנו הולכים לפגוש באזור טרשי, בערי האטלס, את הטויוטה לנד קרוזר החדש. אנחנו מצטרפים לאירוע השקה הרפתקני מאוד, עם עוד מאות עיתונאים מכל העולם שמצטרפים אלינו לשם, לנסות לחוות את הטויוטה לנד קרוזר 250 החדש בסביבה יפהפייה קודם כל, אבל גם באזור שאמור להיות מאתגר. תודה רבה. לאחר טיסה בת 4 שעות אנחנו נוחתים בברצלונה ומשם לטרמינל 2. מכיוון שאין טיסות ישירות לשדה התעופה בפז, בטויוטה חכרו מטוס שיטיס במשך שבוע מעל ל-400 עיתונאים מובילים מכל העולם, ובתור לצ'קין המיוחד אני פוגש את השותף שלי למסע. למה אנחנו צריכים לצפות מבחינת תוואי שטח? איך זה נראה? מה זה מזכיר? זה מזכיר משהו שאנחנו מכירים או שזה משהו שאני לא פגשתי מעולם? לא, שבילים של הנגב. כן. אבל מכיוון שיש גם קרקע שהיא בזלתית, אז המצע טיפה שונה. אבל אנחנו נגלה שקודם כל מרוקו היא באותו קו רוחב כמו ישראל. לכאורה, אותו מזג האוויר. אותו מזג האוויר, גם אותו סוג של לנדסקייפ, כאילו אותו תוואי. נכון, לכאורה. אבל למה אני אומר לכאורה? כי הם יושבים על האוקיינוס, הם מקבלים רק פי 10 גשם מאיתנו. וואו. מרוקו ממוקמת בצפון אפריקה ומשתרעת על פני כמעט 446,000 קילומטרים רבועים. ישראל, לשם השוואה, היא בגודל של 22,000 קילומטרים רבועים. נופיה המגוונים כוללים ערים ושלגים, מדבריות, חופים זהובים ועמקים פוריים, מה שהופך אותה ליעד תיירותי, פופולרי מאוד. אוכלוסייתה של מרוקו מונה כ-37 מיליון תושבים, היא בנויה מפסיפס תרבותי עשיר, כשהדת האסלאמית היא השלטת לצד מיעוטים נוצרים ואפילו יהודים. הדרך למלון עוברת דרך פרברי פס. בתי הקפה שעד לפני שעה היו שוקקים והומי אדם הולכים ומתרוקנים, שהמדרכה היא סוג של המלצה עבור הולכי הרגל. כעבור שעה וחצי של טיפוס לגובה של 1,660 מטרים, אנחנו מגיעים לעיירת הסקי פרן, שוויץ של מרוקו אם תרצו, ושם בחנייה ממתינה לנו הפתעה. מחר אנחנו ממש מקווים שיהיה מעניין, שיהיה קודם כל הרבה צבע, ואולי קצת נצליח לראות את התרבות המרוקאית, אבל בעיקר נוכל לחוות את היכולות גם בכביש וגם בשטח של הטויוטה לנד קרוזר החדש. צינת הבוקר קרירה לופתת בעדינות את פנינו, כמו לחישה רכה המבשרת על בואו הקרב של החורף, כשריח עצי ההסקה מתפשט באוויר הצלול. בעוד חודש בלבד הנוף הפסטורלי הזה יהפוך לארץ פלאות קפואה, עטופה במעטה לבן וכסוף של שלג. אך בינתיים, השמש הזורחת במזרח תהיה זאת שתלווה את שארית ימינו בערי האטלס. מעל 30,000 מכוניות מדגם לנד קרוזר נמכרו בישראל, אבל הדגם הזה הולך אחורה לשנת 1951, שם בעצם הדגם הזה יוצר עבור המשטרה היפנית המקומית. אבל במהלך השנים הרכב הזה הפך להיות אגדה גם בישראל, אבל גם בכל העולם. היום אנחנו נמצאים כאן במרוקו במסע הרפתקני. באשר ללנד קרוזר, אז הם שומרים בעצם על היסודות שלו, שלדת סולם, נעילות דיפרנציאל מכניות, וגם מוסיפים לו בעצם ניתוק מוט מייצב שמוסיף 7 סנטימטרים למהלך המתלה. המנוע נותר כמו שהוא, וזה אולי נקודת תורפה, אנחנו ננסה לברר את זה תוך כדי תנועה. 205 כוחות סוס, אותו מנוע 2.8 ליטרים, 51 קג"ם מומנט, 3.5 טון יכולות גרירה. צריך לראות איך זה עובד עם כל הדבר הזה. גם השלדה חוזקה, מערכות בטיחות, היגוי אלקטרוני שמתווסף ומאפשר את כל הנושא הזה של נוחות נסיעה. בקיצור, טויוטה לנד קרוזר כאן במרוקו, היום ניסה באזור ה-300 קילומטרים, נטפס לגובה של 2,200 מטרים, ואתם היום מצטרפים אלינו. רכס הרי האטלס המשתרע לאורך צפון אפריקה הוא ביתם של הברברים.
אהלן חביבי. קבוצה אתנית ששורשיה נעוצים עמוק בערי האטלס, כשתרבותם הייחודית והמסורתית קשורה קשר הדוק לנוף ההררי עם כפרים ציוריים ובתים, הבנויים מאבן ומבוץ. כבר אחרי נהיגה קצרה אנחנו מתחילים להיחשף לתרבות המרתקת של הברברים. זה בגדול בית ארבעת המרחבים, בדיוק כמו בסיפורי התנ"ך. יש חדר אירוח שהוא המטבח, יש חדר למשפחה עם התנור, ועוד שני מרחבים שהם המחסן והמקום לחיות שנמצאים פה בצד. בואו, אנחנו מוזמנים פנימה. אהלן חביבי. כן, אנחנו לא נשאר, צריך אז להוריד נעליים, כן, לחסוך את הנעליים, אבל... שוקה. מדהים הפשטות הזאת שהם חיים בה. לגמרי. נכון? תנור שעליו הוא גם מבשל, גם עושה את התה, זה גם מחמם לו את החדר. פה הם ישנים כולם. פה תולים כביסה בפנים, שים להם ליעילות. כן. זה כל הבגדים שיש להם עתיקים, וככה הם חיים. וזה מאחרוני הברברים, זה עולם הולך ונעלם. הברברים, ברברי אמיתי, איש ערי האטלס. עוד כמה שנים כבר לא יהיו כאלה אנשים. וואלה? זיאן. מזיאן. אלחמדולillah. חמר. חמר. הופה. לך, ואתה שם לב, זה פרד. אם הייתם מספרים לי לפני יומיים, 3, שאני אהיה במרוקו, יושב על פרד, ועופר רוגש יוביל אותי עם פרד, הייתי אומר לכם, חבר'ה, אתם לא איתנו. אבל המציאות מספרת אחרת. אלו ברברים. תושבי ערי האטלס האמיתיים, המקוריים, אלה שחיים פה אלפי שנים, ומעולם אף אימפריה לא הצליחה לכבוש אותם. למעט המלך. המלך הנוכחי, בדור הבא כבר לא נפגוש אותם. בדור הבא אין לו שום סיבה ללכת עם הפרד החמוד הזה. כן. הוא כבר יעבור ללנד קרוזר, בדיוק כמונו. תקשיב, עופר, יש פה מקומות, כאילו, הפחונים של הבדואים זה הילטון, לעומת דברים שאנחנו רואים פה. תגיד לי, אטלס, בואו רגע נפתח את העניין הזה. ערי האטלס שיושבים במרוקו, לאיזה גובה הם עולים? מה הדווי שטח? מה הסיפור שלהם? קודם כל, אטלס, כשמם על שם האל שמחזיק את העולם. על יד אחת. על יד אחת. זה אטלס. ולמה האירופים נתנו לרכס ההרים הזה את השם אטלס? כי הלחץ הטקטוני שירים את האטלס למעלה, הוא גם זה שדחף את ערי האלפים באירופה. אז רוצה לומר, ערי האטלס מחזיקים את אירופה, מחזיקים את העולם. לאיזה גובה הוא מגיע בחלק העליון שלו? שאגב, הגעת אליו ברגל. כן, הטוב קל, 4,167 מטר, זה שיא הגובה של ערי האטלס, וכל קו פרשת המים הוא סביב 3,000 מטר. היום אנחנו נעבור מעבר הרים מהחלק המערבי לחלק הדרום-מזרחי בגובה של 2,200 מטרים. ומה שמיוחד פה, שאנחנו נוסעים עכשיו בתוך סביבה של סלעי משקע ימיים. כלומר, הסלעים פה נוצרו בתוך הים. אז אם עכשיו אנחנו בגובה 1,400 מטר, זה היה פה ים. וזה... זה אומר שאם עכשיו יחפשו פה, ימצאו רכיכות וכל מיני דברים? כן, מוצאים פה מאובנים בתוך הסלעים. מאובנים של דגים ושל כל מיני חיות... נכון. המרחבים כאן הם פשוט אינסופיים. האנשים פה כל כך פשוטים, כל כך חייכנים, כל אחד שאתה מסמן לו עוצר, מדבר איתך, מציע לך לרכוב על החמור שלו. אבל אנחנו כאן בשביל הטויוטה לנד קרוזר החדשה, ובטויוטה סידרו לנו כאן מגרש משחקים לייט, כי האירופאים, בוא נאמר ככה, הם לא אנשי שטח כאלה גדולים, אז הם נורא פחדו. אז כל מי שנוהג בשטח בישראל ויסתכל על זה יגיד,
הגרויסה מציע, אבל עדיין אנחנו נקבל פה את כל היכולות של הכלי הזה, לא ניגע בגבול, בקצה העליון, אבל כן, ננתק מות מייצב, כן ננעל את הדיפרנציאל האחורי, את המרכזי, נשחק קצת עם המצבים, עם המרווח גחון, בקיצור, קצת משחקים ככה לנשמה כאן, בתוך המגרש משחקים הזה שבנו לנו בטויוטה. Have fun then. Thank you. Enjoy it. אנחנו מתחילים להתגלגל, יש פה איזה נקודה עם הצלבה קטנה, הם סידרו ככה שבכל מקום יש שלט מה צריך לעשות, באמת, זה כאילו כיתה א' של נסיעת השטח, פחות או יותר ככה. שלום כיתה א', ככה זה נראה. מי שרוצה לעשות הדרכת שטח ובחיים לא נסע בשטח, זה בדיוק מה שהוא צריך. האם הלנד קרוזר החדש יכול לעשות יותר? אני אומר לכם, בוודאות, הרבה הרבה יותר. אגב, מה שנחמד פה שהמערכת היא בעברית, זה אני קולט ככה תוך כדי תנועה. ופה יש לנו הצלבה קטנה. יש לנו פה מכוון, עכשיו הגלגל באוויר, הגלגל השני היה באוויר, הצלבה קלאסית, יש לנו גם מכוון. מה שנחמד ביכולות השטח, מתחת למהירות מסוימת, המצלמות נדלקות. יש לי מצלמות 360, מצלמת גחון, שמצלמת לי את כל החלק התחתון, בעצם היא קורה קדימה ויודעת המהירות שלי ויודעת להגיד לי בסוג של זמן אמת מה נמצא מתחת למכונית, וזה מגניב, זה משהו שהגיע מעולמות הפרימיום, וסוף סוף הוא מגיע גם לכאן, וזה די מתבקש. דבר נוסף, מבחינת מות המייצב, במהירות 30 קמ"ש, הוא מתחבר חזרה, הגיוני. אוקיי, עכשיו אני לא נוגע בברקס, הרכב נוסע במהירות של 4 קמ"ש, כאן. פשוט מתגלגל לו לאט, לבד. אני יכול בעזרת הלחצן הזה כאן, לסובב ולהעלות את המהירות עד ל-30 קמ"ש. עכשיו העליתי לו ל10 קמ"ש, והוא פשוט מתגלגל לו עכשיו על 9. זאת אומרת שכל אחד לפי רף התחושות שלו, הפחד שלו, החששות שלו, הביטחון שלו, יכול לרדת באיזה מהירות. אני לא נוגע, אני רק עם ההגה. יש פה אבק. אין כמו חול מרוקאי טוב לריאות. בואו נסגור את החלון. Hello. Hello, how are you? Good. Where can I get a shirt like that? Yeah? Yes. Change. You're right. מה שקרה שם, בגלל שהייתי בהיי, הוא מאפשר לי בין 4 קמ"ש ל-30 קמ"ש. אם הייתי בלואו, בין 0 to 4, 5. בין 0 ל-5. אוקיי, זה הסיפור, בגלל זה להסתבך שם. בטויוטה השקיעו הרבה מאוד באיכות הפנים, בשביל שהמכונית תרגיש יותר, פחות ספרטנית, נקרא לזה ככה, גם באיכות החומרים, גם באיכות ההרכבה. בכלל, כל הנושא הזה של שלדת הסולם, מאפשרת לרכב, תחשבו, להתפתל בתוך השטח. זה אומר שהגלגל האחורי ככה והקדמי ככה, ואם תצאו מהדלתות, הגוף של המכונית לא מתעוות, כי בעצם השלדה נפרדת לגוף. וזה באופן כללי, מה שהם אומרים, אמור לשמור על המכונית לאורך זמן. פה יש לנו גם איזה סוג של בקרת עלייה במדרון. איך אמרנו? אני לא צריך להפעיל פה שום בקרה. אני פשוט אמשיך. בהיי. יש פה תצוגה עילית שמראה לי את כל המידע. הייתי שמח אם היה גם במצב שטח, הייתי יכול לקבל פה קצת מידע. זה היה ממש ממש מגניב. אבל זה לא קורה. אנחנו בעצם בזווית של 30 מעלות, הפעלנו את מצב דוק, או דק יותר נכון, לואו, ואז זה מאפשר לי עם הגלגלת. אני פשוט לא נוגע בברקס, לא נוגע בגז, לא נוגע בכלום, אני רק עם ההגה, ואני משחק עם הדבר הזה. מצב 2, יש 1, 2, 3, בוא נלך על 3. והרכב בעצם, משהו שהם הוסיפו כאן בעיצוב, וזה משהו שיאמר לזכותם, אתם יכולים לשמוע את הרכב ננעל בנקודות מסוימות, והברקסים נלחמים. מה שהם עשו, אתם רואים במכסה המנוע את הבליטות. יש בליטות במכסה המנוע, שבעצם ככה מאפשר לי לראות איפה הרכב שלי מסתיים. עכשיו, בסיטואציה הזו זה פחות רלוונטי, אבל כשאתה נכנס לזוויות גישה קיצוניות, אז יש איזה משמעות, וזה משרה הרבה ביטחון. אני לא עושה כלום.
אני נותן לרכב לעבוד לבד. אני אוריד לו את זה טיפה, אני אוריד ל2. הרכב עכשיו קצת מחליק. שמתי לו 3, הוא קצת החליק, הוא קצת יצא משליטה, הורדנו לו חזרה ל2, הוא חוזר לשלוט בעניינים. Morning. You look like Obi-Wan Kenobi. Kind of, you know, or Father Christmas, you know, like Father- in between. So what are we going to see I here like in this station? In the station is to activate, you know, both differentials, central and rear, Done. and also the stubby bar. Done. The stubby bar disconnect mechanism gives us a 20% more of space on the front wheel spring. In total 7 centimeters. In total? Yes, well, it's about in between 5 and 7. In between 5 and 7 centimeters of more space, you know, on the front wheel springs. אוקיי. אתם רואים בעצם את הגלגל הקדמי, את הפתיחה של אמות המייצב, כמה שאפשר. Very nice. Goodbye, Obi-Wan Kenobi. you. May the force be with you. May the force be with you. Yes. ממשיכים לטפס. למרות הקרקע הטרשית, מצא הירק שעוטף אותה מספק את כל הצרכים של עדרי הצאן. 300 מטרים מהנתיב שלנו להקת כבשים ורועי צאן, שמגלה חשדנות קלה ברכב המודרני שנע בכיוונו. אבל חיוך מתחלף מהר בחיוך, והעוגיות שהגנבנו באישור כמובן, בהפסקת הצהריים, מסתמנות כשובר קרח אמיתי. סלאם. סלאמה. סבבה ביין. מזיין? תפדל. תפדל. ואחד כמן. חלק ארי שלהם זה ראיית צאן באזורים האלה. לגמרי, זה חלק חשוב בפרנסה. יש פה עשב איכותי, והכבשים פה הופכות להיות שמנות ושוות יותר. אחר כך מגיע המשווק, מעמיס אותם על משאית ישנה, ולוקח לעיר למכור. וזה מקור פרנסה חשוב לברברים. אנחנו בעולם שרכבי השטח האמיתיים נכחדים. כן. אין יותר, אין פג'רו, אין איסוזו. לא ישוב, לדעתי אם הוא ישוב זה בחשמל. לא אוטופוזר. בחשמל הזה לא יהיה כבר רכב שטח ארטקור אמיתי. אולי ג'וי כמו ונצ'ר הלנד הוא קרוזר. טויוטה? יש סיכוי שנראה דבר כזה? לא נראה לי, כי too much, אתה אומר. הלנד קרוזר הוא חלק מאבני היסוד של טויוטה, הוא חלק מהמורשת שלה. ויש לה את היכולת הכלכלית לתכנן ולייצר אותו, והעניין הוא שהם עושים את זה לא רק בשביל השם שלהם, אלא הם יודעים שהם יצליחו למכור ממנו כמויות נכבדות, לא צריכים אף... לאורך השנים להוציא את ההוצאה. הוצאה מאוד מאוד יקרה לתכנן רכב. ומיצובישי יצרן קטן. מאוד קטן, שמייצר גם שלאגרים, אבל בתחומים מאוד ברורים. מסלול הנסיעה שלנו נבחר בקפידה על ידי אנשי טויוטה. מדובר בדרך קורקר יציבה ומהודקת ברובה. הקצב מתגבר וכאן באות לידי ביטוי יכולות הגיהות של הקרוזר 250. ההגה האלקטרוני שמחליף את זה ההידראולי הנוכחי מאפשר שילוב של מערכות בטיחות מתקדמות לצד מערכות נוחות ועזר לנהג. הקרוזר מקבל גם חיזוק שלדה המאפשר לו להיות פחות מתנדנד, אך עדיין הבולמים מקוילים על הצד הרך של הסקאלה ומתגלים כמעולים בכביש הסלול ובקצבים גבוהים בשטח, עד שמגיע בור לא סימפטי שגורם לסגירת מהלך בולם ומזכיר לנהג שיש מקום לשיפור. מה שמדהים כאן במרוקו זה שאנחנו עוברים משטחים פתוחים עם מרעה, כבשים, רועי צאן, ובשנייה אחת, עופר, אתה מגיע למקום שהוא יער שמזכיר לי מאוד את היערות שלנו. נכון. ממש, זה נראה כאילו אני עכשיו באזור בית אורן או באזור הגליל יותר נכון אפילו. ואם נהיה אופטימיים ברוח הימים האלה, אפילו מזכיר את לבנון. כי זה חורש ים תיכוני צפוני, יש פה גם ארזים. עושה חשק לקחת את הלנד קרוזר ביום מן הימים, אינשאללה בקרוב, ולצאת לטייל בלבנון. וואו, זה יהיה מדהים. קבענו.
מים במדבר זה דבר חשוב ונדיר, ולמצוא אותם זו אומנות. ואם יש אומן, עופר רוגש. שלום אדוני הנווד. מצאת לנו משהו? שלום, מצאתי מים, מי תהום, עמוקים. ממש עמוק פה. כן, כי אנחנו כבר בסוף הקיץ, עוד מעט חורף, אבל עוד לא הייתה פה זרימה. שים לב שזה חפור בתוך ערוץ הזרימה, מבוטן, ובנו פה גם רעת. בעצם פה החיות באות, אפשר לשפוך להם את המים והם... נכון, אני לוקח את המים מפה, כן. שופך אותם לשוקת, ומפה זה זורם לתוך הרעת, והכבשים באים זה. עכשיו אני אחסוך את המים, אני אחזיר אותם לבאר. עד כמה הם נקיים המים האלה, עופר? מי באר, היית נקיים וטובים? אתה יכול לשתות אותם? כן. באמת? כן, למה לא? שתה. אני אשתה. קדימה. תסתכל כמה נקיים. נשטוף רגע את היד, תראה. תראה כמה נקיים. זה מי עדן. אני חי. בינתיים. עופר, תסביר לי משהו אחד. גרסת הסהרה, שהיא גרסה שאמורה להיות גרסת שטח יותר מפונפנת, מקבלת ג'אנט 20, שהגרסה מתחת שהיא פחות שטח, שאין לה תמות מייצב, מקבלת ג'אנט 18. איפה ההיגיון עובר פה? כנראה שאין היגיון. הרי למה שמים ג'אנט 20? כי זה אופנתי, וזה יוקרתי יותר, והיצרן, בוא נאמר, קצת התבלבל. הוא אמר, אני נותן את הגרסה הכי יקרה, עם מה אני אתן אותה? בדיוק. אני מניח שהם יסדרו את זה, עכשיו זה בגרסאות הראשונות שלהם, הם יסדרו את זה בהמשך, כן. או שהם יצליחו לרשום את זה באוטו דאטה 2 מידות צמיג, ואז הלקוח יכול להחליט מה הוא רוצה. כן. זה מאוד מתבקש הדבר הזה. הלו! תפדל. Merci. ביי ביי! ביי ביי. אנחנו בדרך לטיזי לפיץ. בדיוק. עכשיו אני יודע טוב מה עובר לכם בראש. יש לזה הסבר. אתם צודקים בחצי מהדברים, אבל בואו תבינו רגע מה זה טיזי. עופר, בלי גסויות, מה זה טיזי? בעברית הוא כף או מעבר הרים, כן. באנגלית פס, כן. ובמרוקאית טיזי זה החריץ בטוסיק. ולכן זה הנקודה הכי נמוכה בין שתי גבעות. ישבן. יפה, ישבן, בדיוק. המעבר. הברברים פיתחו אורח חיים מותאם לתנאי הערים הקשים. הם ידועים בכושר העמידות שלהם, בגאוותם ובמסורת השבטית החזקה שלהם. למרות ההשפעות החיצוניות והתמורות החברתיות שעברו במהלך השנים, הברברים שומרים על זהותם הייחודית, שפתם הברברית ומנהגם העתיקים, והם מהווים חלק בלתי נפרד מהנוף האנושי והתרבותי של ערי האטלס, כשהם משמרים באדיקות את שיטות העבודה הישנות ומלאכת היד המסורתית. שימו לב כמה האנשים האלה פשוטים, הם עדיין משתמשים בפרדות על מנת לחרוש את האדמה שלהם. והם זורים בשיטה הכי ישנה. אריו! זה לא קל האירוע הזה. עופר, בוא נדבר רגע על הנהיגה, על הנסיעת כביש. גם ב-120, שזו המהירות החוקית בישראל, או 110 קמ"ש, למרות המראות הענקיות האלה, הרכב שקט. יחסית שקט. ואנחנו פה על ג'אנט 20 גם. את המנוע לא שומעים. את המנוע לא שומעים. נכון. ועבודה חלקה של המנוע גיר. והשיפור העיקרי מבחינתי הוא התחושה בתוך הרכב למול ה-150. ושוב אני אזכיר שה-150
הוא כבר בן 15, כן. אז כל לא... הזמן עוד קצת ועוד קצת, לא... מתחו אותו כבר עד הקצה. בדיוק, לא הוגן להשוות רכב בן 15 לרכב אחר חדש, ועכשיו טויוטה מיישרים קו עם רכב שנוסע גם טוב בכביש ולא מרגיש כמו משאית קטנה. טויוטה ממשיכה לעשות שימוש במנוע דיזל המוכר המפיק כ-205 כוחות סוס ומומנט של 51 קגם. הסיבה לטענתם, איזון בין אמינות, צריכת דלק ושימושיות. בפועל קשה לומר שחסר כוח בנסיעה בכביש ובשטח, המחסור אולי יורגש במקרה קיצון, אך בעידן המודרני הנתון הזה עלול, או שלא, לגרום לאי נוחות בקרב חלק מהלקוחות שהתרגלו לקבל הספקים כאלה בכל מכונית קומפקטית אחרת. תיבת ההילוכים החדשה בת 8 מהירויות עובדת היטב ומפרגנת למנוע גם בכביש וגם בשטח, עם מעברות חלקות ולא מורגשות. בנוסף, בשנה הבאה אנו צפויים לראות תוספת של מערכת 48 וולט, שתשפר את הביצועים. אנחנו כאן חצינו נחל זורם, פגשנו ברברים שרק חוזרים מהשוק, ואז תראה פה למעלה את הדגל של מרוקו. רואים אותו אדום כולו, ומחומש האסלאם בירוק. אדום, כי זה המאבק לעצמאות, עד שמרוקו קיבלה ב-56 עצמאות מצרפת, נלחמה הרבה, אז זה אדם, וירוק, זה הצבע של האסלאם, צבע מרגיע, צבע של שלום, עם מחומש האסלאם. דגל מרוקו. הסמל של המפלגה הברברית, מפלגת החופש הברברית שקוראת לעצמאות של הברברים במרוקו. האדם החופשי, זה האדם החופשי. מה שאתם רואים כאן זה בעצם שיטה מאוד מעניינת לייבוש בצלים. אין להם כאן כלים תעשייתיים לעשות את זה, אז הם קוטפים את הבצלים שלהם, מניחים אותם כאן על האבנים, מכסים את זה בברזנט לבן עד שהם מתייבשים, ואז הם מוציאים אותם לשיווק. אנחנו בלב הרי האטלס, היכן שהאוכלוסייה היא ברברית, וכמו שכבר אמרתי, מעולם אף אחד לא כבש אותה. למעט המלך הנוכחי, שסולל כבישים, מביא חשמל, מביא סלולרי, וכופה עליהם את האסלאם. ולכן יש פה מסגד, שמה שמיוחד בו זה המנהרת, הצריח. הצריח של המסגדים במרוקו ובספרד הוא מרובע. בכל שאר העולם המוסלמי המנהרת הוא עגול, פה הוא מרובע. ובוא נזכור רגע, מה זה המוסלמי? מי זה מוחמד? אם אני הולך 3,500 שנה אחורה, משה רבנו מביא את 10 הדיברות, מביא את התורה. לפני 2024 שנים, יהושע, יהודי, מביא את הנצרות, ו700 שנה אחר כך, מוחמד, בדואי שגדל בחצי האי ערב ולומד בבית ספר יהודי, מביא את האסלאם. ומתחילים את הכיבוש של האסלאם. צפון אפריקה, מגיעים עד ספרד, והנה יש לנו מסגד בלב הרי האטלס. דלת כחולה במרוקו. הסיבה היא מאוד פשוטה. כשמלאך המוות מגיע פה לבית, הוא יורד מלמעלה, הוא מסתכל, רוצה להיכנס, רואה שזה כחול, חושב שזה שמיים, וממשיך למטה, נתקע באדמה, והלך, ניצל לבית. תראה מה עשינו לאוטו. קיבלנו נקי, מחזירים מלא בוץ. לנד קרוזר, הוא אמור לדעת להתמודד עם הלכלוך הזה. תשמע, עופר, אני הייתי במרוקו פעם אחת, אבל אף פעם לא טעמתי רמת אותנטיות כל כך גדולה שראיתי כאן. ראיתי אנשים לא עשירים, אנשים דלים אפילו הייתי אומר, אבל הם נראים די מאושרים בחלקם. קיבלנו פה, מה לא היה פה? חמורים, וכולם מברכים לשלום, כולם מציעים לך לבוא. את הקצת שיש להם, אתה יודע, זה כמו אברהם אבינו, את הקצת שיש להם,
הם רצו לתת לך. בדיוק, מוכנים לחלוק, אנשים מוכנים טובים. לחלוק. וזה באמת, זה משהו שפוגשים כנראה במקומות כאלה שהתאוות הבצע אולי פחות נמצאת. לא ידועה בכלל. לא ידועה. ולתוך כל הדבר הזה, לתוך ההרפתקה המדהימה הזאת, תכניס את המכונה החדשה הזאת, את הלנד קרוזר. זה בדיוק הניגוד להוא עם המחרשה, כן. נכון? שחורש עם המחרשה ועם הפרד, מפזר את הזרעים ביד, ופתאום אנחנו מגיעים עם מכונה חדישה, טובה, יש לומר הרבה מילים טובות לטויוטה, אחד ששמרו לנו על רכב שטח אמיתי, ודבר שני, שייצרו אותו מתקדם וטוב וכיף לנו ונוח לנו, ואנחנו מסיימים יום ארוך, אנחנו מסיימים בסדר. אנחנו לא עייפים כל כך. אני עייף באופן כללי, אבל אנחנו לא עייפים, אבל ללא ספק, השדרוג הזה מטויוטה הגיע הזמן שהוא יבוא, וזה גם קרה. היא משדרקת כל דבר אפשרי, היא מוסיפה טיפה לשטח, היא מוסיפה לנוחות, היא מוסיפה להכל, היא מוסיפה גם למחיר, אבל כל דבר טוב בסוף עולה קצת יותר. ומה אני אגיד לכם, אנחנו ניפרד מכם ממרוקו המדהימה הזאת. באמת, זה כל כך מיוחד היה להיות פה ולחוות ולהרגיש גם עם טיפה. ואגב, אתה יודע שאמרתי לך לשתות את המים? לא באמת התכוונתי ששתה את המים, אם יש תופעות לוואי. מה? כאלה? כאלה? חברים, תודה רבה שצפיתם. אנחנו עם החלוק הברברי שלנו, או מה שלא יהיה. עופר רוגש. תודה רבה. נתראה בישראל. ביי.